נתחיל, שלום לכולם, אנחנו ממש ממש שמחים שהצטרפתם אלינו. היום אנחנו נדבר על שני פרויקטים מהממים. הראשון הוא מהנדסי מזון, שאני אן, מנהלת, והפרויקט השני הוא משפיעים מבפנים, הפרויקט שמקדם חוקים למען בעלי חיים בכנסת. אנחנו נשמח לענות על כל השאלות שלכם. לאחר הרצאות אני והדר נתיישב שתינו ונענה על כל השאלות ונרחיב. נשמח אם תוכלו להישאר על מיוט ככה כדי לא לפגוע ברצף ההרצאות. אז כמו שאמרתי, נתחיל בפרויקט מהנדסי מזון. אז ערב טוב לכולם, אני אן רג'ואן, מנהלת פרויקט מהנדסי מזון, ואני כאן כדי להציג לכם את הפרויקט הכי ענק, שממש משנה את כללי המשחק פה בארץ. אז קודם כל כמה מילים עליי כדי שנכיר. אני טבעונית כבר 8 שנים, כך שאת התיכון והצבא עברתי כטבעוני, ולפני כמה שנים, כשהגעתי לתואר הראשון שלי, בממשל וקיימות, היה לי ברור שאני אקדם את הטבעונות כמה שאני יכולה גם באקדמיה. ולכן הייתי חלק מתא טבעוני בקמפוס, וכל העבודות הסמינריוניות שלי הוקדשו לטבעונות, ממש כל כולי הייתי שם. לעמותה הגעתי לפני כשנה עם מלא מוטיבציה לעשות שינוי ענק פה בארץ ולהצטרף אליו, והבנתי שהגעתי בדיוק למקום הנכון, עם אנשים שהם חדורי מטרה, שכל יום עובדים כדי להמשיך ולהפוך את ישראל למדינה הטבעונית בעולם. אז תוך כדי תנועה, לאורך השנים, הבנתי שאנשים רוצים להמשיך בהרגלים שלהם. ופה הבנתי שפרויקט מהנדסי מזון הוא בעצם, הוא העתיד. אנחנו לוקחים מוצר שהוא לא טבעוני, הופכים אותו לטבעוני, והמוצר עצמו נשאר בדיוק אותו הדבר מבחינת הטעם, המראה והמרקם שלו. אז בואו נצלול פנימה לפרויקט. אז אחת המטרות של העמותה כשהיא הוקמה היא בעצם הייתה להנגיש ולקדם אורח חיים טבעוני. וכך נולד לו פרויקט מהנדסי מזון, כדי לעשות את זה לגמרי פשוט. אז בפרויקט אנחנו למעשה לוקחים מוצר לא טבעוני, ממש כמו שאמרתי קודם, זו יכולה להיות עוגת מוס שוקולד שיש בה חלב, ביצים, ג'לטין ושמנת, עוגיות שמכילות ביצים, לחמניות, בורקסים, למעשה כל מה שעולה לכם לראש ומכיל רכיבים מן החי. אנחנו לוקחים את המוצר הזה ולמעשה הופכים אותו לטבעוני, כך שהוא נשאר זהה לחלוטין מבחינת הטעם, המראה והמרקם שלו, ולכן גם מי שהוא לא טבעוני, הוא קצת חושש והמילה קצת מרתיעה אותו, מה טבעוני? הוא בכלל לא יבחין שנעשה שינוי במוצר. אז מבחינת החברה שעושה איתנו את שיתוף הפעולה הזה, פרויקט ניתן ללא עלות, וזה באמת בזכות חברי ויגן אקטיב המדהימים שלנו, שתומכים בפרויקט ומאפשרים לנו לעשות את ההיסטוריה הזו. מעבר לכך, אנחנו מוזילים לחברה את עלויות הייצור, כי בטח אתם יכולים גם לתאר לעצמכם חלב, חמאה, ביצים, הם בדרך כלל מוצרים שהם יקרים יותר מאשר הרכיבים מהצומח שאנחנו משתמשים בהם בפרויקט. סתם ניקח לדוגמה, רסק תפוחים. הוא זול משמעותית מביצים, והוא נותן בדיוק את התכונות הנפלאות שהביצה בעצם נותנת לצורך העניין בעוגה, שזה להדביק, שזה לגבש, שזה להברר, היא ממש משחקת תפקיד מדהים. והכי חשוב עבור החברות, אנחנו מגדילים עבור החברה את פלח השוק של המוצר, כי עכשיו גם טבעונים יוכלו ליהנות ממנו, כמו גם אנשים שמפחיתים בצריכת מוצרים מן החי, ואם כבר נגענו בנושא הזה, אז אני אשמח שנרחיב קצת על איך אנחנו מגדילים את העוגה, וכמובן משאירים אותה שלמה. אז ברור לכולנו שרוב החברות לא מגיעות כי יש להן איזושהי הבנה עמוקה שטבעונות היא העתיד, וזה איזשהו חזון שהם מאמינים בהם. ולכן כשאני מגיעה לפגישת עבודה עם החברה, אני מסבירה לה למה כדאי לה לעבור את הפרויקט ולהפוך את המוצר לטבעוני, ולמה הצד הזה הוא בדיוק מה שהיא צריכה, זה למעשה איזושהי מתנה שהחברה מקבלת. אז אם ככה נסתכל על הסקר האחרון שנעשה בארץ בשנת 2015, שמאז המספרים כמובן אפילו עלו עוד יותר, נראה שבישראל יש 5% טבעונים, 8% צמחונים ו-13% אנשים שמפחיתים בצריכת המוצרים מן החי. מעבר למספרים הללו שהם כמובן מדהימים, בהפיכת המוצר הטבעוני אנחנו מגדילים את העוגה ופותחים את המוצר גם לקהל יעד של אנשים שאלרגיים ורגישים לביצים, ללקטוז, מי מאיתנו לא מכיר איזה מישהו שאת
תמיד מוודא ושואל, כי אחרי זה יהיה לו איזשהו כאב בטן גדול, והוא יתפתל כל הלילה. אז כן, האנשים האלו מהווים 4% מהאוכלוסייה. יש לנו את שומרי הכשרות פה בארץ, שכמובן זה נושא ענק, והם היו רוצים לראות עוד מוצרים בחזקת פרווה. בארץ יש באמת 63% שאנשים שהם שומרי כשרות, אז ניתן להם גם מענה. יש מה שנקרא גם משפחות מעורבות, שהן מהוות 11%, ואני אתן דוגמה מה זה אומר משפחה מעורבת. למשל במשפחה בה יש רק ילד אחד טבעוני, אז שהאימא הולכת לסופר, היא תעדיף לקנות כבר את העוגיות הטבעוניות, כדי שכל המשפחה תוכל ליהנות מהן. למרות שבפועל רק ילד אחד טבעוני, אז לא באמת היה צריך את כל זה, אבל בסוף כל המשפחה תוכל אותן. אז לכן החברות מבינות שבהפיכת המוצר לטבעוני, הן פותחות את המוצר לקהל של כמה מיליוני אנשים, וזה כבר לגמרי כדאי. אז השנה אתם בטח שואלים את עצמכם, מה המטרות, מה קורה עם הפרויקט? אז שמנו לנו כמה מטרות כדי שהשנה הזו באמת תהיה, חברים, בלתי נשכחת. אז מבחינתי, השנה אנחנו הולכים להגיע לעשרות מאפיות שעדיין מורחות ביצים מעל המאפים שלהן. זה יכול להיות חלה, זה יכול להיות בורקס או לחמנייה, ולהציע להם את הפתרונות הטבעוניים שהחליפו את הביצה. לכל חברה אנחנו כמובן נתאים את התחליף שלה, כך שיהיה לה גם משתלם יותר לעשות את המעבר, וכמובן הטעם והמרקם, שזה הכי חשוב למאפיות, יישארו זהים. בנוסף, השנה שמנו לנו למטרה להיכנס לתחום בתי המלון, חבר, ואתם הראשונים ששומעים את זה כאן בבלעדיות. אנחנו הולכים לבצע שיתופי פעולה ענקיים ונרחבים, כמה גדולים שאתם רק יכולים לדמיין. כך שגם אנשים שמגיעים לנפוש מחוץ לארץ, הכירו את השפע והאפשרויות הרבות שיש בעולם הטבעונות בכלל ובארץ בפרט, שזה באמת מטורף. אנחנו לא סתם מתנוססים כמדינה הטבעונית בעולם, יש איזה סיבות, ואנחנו רוצים שגם אנשים שהגיעו, שהם באים לנפוש עם המשפחות שלהם, ועכשיו זה קצת קשה בגלל הקורונה, אבל גם חברים שלנו, המכרים שלנו, שהם מגיעים לאיזשהו נופש, הם דווקא מאוד ישמחו לגלות שיש מוצרים טבעוניים, שהם ממש ממש מעולים. המטרה שלנו היא בעצם להגיע לחברות גדולות, עם אימפקט, עם השפעה גדולה על השוק, כך שהחיסכון במוצרים מן החי יהיה באמת כמה שיותר גבוה. בקיצור, השנה אנחנו רוצים לשבור שיאים חדשים ובאמת להגיע לכל מקום, למרות מה שאמרתי, מגבלות הקורונה שציפו השנה קצת בלטעמים. אנחנו נתגבר על זה, חבר'ה. אז אתם בטח שואלים את עצמכם, מה התהליך מול החברות, מה קצת העבודה שלי מאחורי הקלעים, איך נראה היום שגרתי של מנהלת פרויקט מהנדסי מזון. אז בשלב הראשון, צוות המתנדבות האלופות שלי, שיש לי גם הזדמנות להכיר לכן אותן, סיוון ואור, ויחד איתי אנחנו עושות תחקיר על החברות. התחקיר בעצם עוזר לי להכיר ולהבין את החברות לעומק, לדעת דברים שמהשם שלהם לא הייתי יכולה לדעת את זה. אז מצד אחד אני צריכה להבין את הצרכים של החברה, אם הצורך שלה לצורך העניין הוא שהמוצר יהיה כמה שיותר איכותי, והאפייה נעשית על ידי צוות הקונדיטורים, וזה משהו מאוד, יש את הטאץ' של החברה בכל עוגה וכל עוגיה, או לחילופין, אם מדובר בחברת ענק שעובדת בצורה של ככה מכונה משומנת, והמוצר צריך להתאים למכונות, אז אתם יודעים, זו עבודה שונה לגמרי, מה שהידיים עושות ומה שאדם עושה לעומת מה שמכונה עושה, זה דברים שונים לחלוטין, ואנחנו חייבים לדעת את זה לפני שאנחנו מגיעים לחברה, כי זה הבסיס שלנו אחרי זה לפעילות. בקיצור, בוא נגיד את זה ככה, אנחנו צריכים להבין את האופי ואת העשייה של החברה. לאחר מכן אני בודקת אם לחברה יש בכלל מוצרים טבעונים. לפעמים תוך כדי התחקיר, אנחנו נגלה שהמאפייה היא 100% טבעונית. אגב, זה קרה לי היום בשיחת טלפון, וזה היה מטורף. אני מדברת עם החברה, ואני ככה מציעה לה את האופציות המאוד מאוד מגוונות שלנו, של איך אנחנו יכולות לחסוך עבורה, גם כמובן בכסף, גם במוצרים מן החי, ואז הם אומרים לי, רגע, אנחנו לא משתמשים אבל בביצים. אז אני אומרת להם, אוקיי, ודבש? לא, אנחנו לא משתמשים בדבש. אז זה אחד הדברים המדהימים, וכמובן שזה הכי משמח אותי בעולם, לגלות שיש חברות שהן טבעוניות מלכתחילה.
אז ברגע שמצאנו חברה שיש פוטנציאל גדול בשיתוף הפעולה מולה, אני מבצעת שיחה ראשונית, בדרך כלל, שיחה טלפונית, בדרך כלל זה, השיחה הזאת תהיה עם מנכ״ל החברה, כדי להציג לו את הפרויקט ולקבוע פגישת היכרות, וזה מאוד מאוד חשוב שאני אדבר עם מישהו שהוא מקבל החלטות, כי בסופו של דבר הוא יכול להניע את ההליכים בחברה שלו, הוא מכיר הכי טוב מה קורה בשטח שלו, וצריך בסופו של דבר את ההחלטה שלו כדי שהדבר הזה יקרה. אם לצורך העניין עכשיו המנכ״ל לא מעוניין בזה, הוא לא מאמין בדברים האלה, אז כמובן, אל תדאגו, אני אשכנע אותו שזה בדיוק מה שהוא צריך וזה הדבר הנכון עבורו, כי זה באמת אכן כך. אבל אם הוא לא ירצה את זה, הדברים פשוט לא יקרו. אז כשנקבע פגישה ראשונית, אני מגיעה אל החברה הפיזית, אחרי ששוחחנו בטלפון, ויחד אנחנו בעצם נבחר את מוצר הפיילוט, עליו נרצה לעבוד, והחברה תעביר אליי את המתכון. לאחר מכן יעשו ניסיונות של צוות מהנדסי המזון שלנו, שאותו מובילה, כן, כן, תקשיבו טוב, טל האוזן, היא בתמונה כאן ממש למטה, טל היא שפית קונדיטורית, באמת מהמהוללות שיש בעולם, בעלת ניסיון של 20 שנים בתחום, היא זכתה בתואר שף קונדיטור מספר אחת בלונדון, תקשיבו טוב, היא הסעידה את מלכת אנגליה, רזומה מרשים מאוד, במיוחד שאני אן ונקראתי על שם אחת מהנסיכות באנגליה, אז מבחינתי מלכת אנגליה, זה עשיתי, אבל באמת טל היא מדהימה ויש לה פשוט ידי קסם. ברגע שהצוות שלנו, כמו שאמרתי, שאותו מובילה טל, יגיע למוצר שמרוצים ממנו, ובאמת הם טעמו אותו, הם אמרו אחד לאחד, תעשה קבוצת מיקוד, אתם בטח שואלים את עצמכם מה זה, זו קבוצת המיקוד, זו קבוצה של לא טבעונים, שמשווים בין המוצרים, כי אנחנו רוצים לוודא שאכן מדובר באותו מוצר לחלוטין. בקבוצת המיקוד התואמים לא יודעים איזה מוצר הוא טבעוני ואיזה לא, והם צריכים לדרג על פי כל מיני פרמטרים של טעם, של ריח, של המגע של זה, של הטקסטורה של זה. וברגע שהם מדרגים, אני מקבלת את התוצאות, לפי התוצאות של קבוצת המיקוד אנחנו יודעים מה צריך לשפר או לחילופין לשמר. יכול להיות שהעוגיה או העוגה יהיו במצב שכאילו מדהים. עכשיו אני גם אספר לכם ככה אנקדוטה, לפני שבוע נעשתה קבוצת מיקוד מדהימה, באמת בגלל הקורונה אז לא יכולנו לעשות קבוצות מיקוד, אז עכשיו הייתה לנו קבוצה שבה התואמים שלנו בעצם טעמו 5 מוצרים, וכל 5 המוצרים זכו לניקוד גבוה יותר מאשר המוצרים שהיו לא טבעוניים, אז זה אומר שאנחנו הגענו למוצרים שהם מושלמים מבחינתנו ואפילו יותר, כלומר אם הקהל היה מעדיף בסופו של דבר לקנות את המוצר הטבעוני, אנשים שהם לא טבעונים, שהם רגילים לצרוך מוצרים מן חי והם אומרים שהמוצר הטבעוני הוא טעים להם יותר, ושאם כרגע הם נמצאים בחנות XYZ הם רוכשים את המוצר הטבעוני, פה אנחנו בשחקים, ובאמת מבחינתי בתור מנהלת הפרויקט זה הגשמת חלום, שרק נמשיך ככה. אוקיי, אז עברנו את השלב של קבוצת המיקוד, כאשר צוות המומחים שלנו באמת הגיע למוצר מושלם, אם היה צריך לצורך העניין קצת לשפר אותו, נקבע פגישת עבודה עם השף של החברה, בכדי לוודא שהמוצר עובד טוב עם המכונות והרכיבים שיש במפעל. עכשיו, השלב הזה הוא מרתק, אנחנו מגיעים אל מפעל, ותחשבו על זה, לכל מפעל יש כללים משלו, כמובן שבהתחלה בכל המפעלים אנחנו רוחצים ידיים היטב, שמים כובע כזה לבן כמו בחדר מנתחים, וגם על השיער וגם לובשים חלוק, באמת כי מאוד מאוד חשובה היגיינה במפעלים. אבל יחד עם זאת, לכל מפעל יש אופי משלו, יש את הצורה שלו, וזה פשוט מדהים לראות את השלבים השונים של המוצר, שאנחנו רגילים אותו, לראות אותו בחנויות, מעין הצצה כזו למאחורי הקלעים, באמת כל מפעל זה עולם מלא משלו, עם כללים שונים משלו, אני יכולה לספר לכם שפעם ראשונה הגעתי ואני אומרת לטל, רגע, למה הוא עם מכנסיים שחורות, והוא עם מכנסיים לבנות, והוא ככה, והוא ככה, היא הסבירה לי שממש כל דבר של לבוש מעיד על דברים שונים, אז זה סופר מרתק. אז ברגע שיש מוצר שכולם מרוצים ממנו חברים, אנחנו מייעצים לחברה איך נכון למתג את המוצר. לרוב בשלב הזה החברות כמובן בוחרות לשים את התו הוורוד שלנו, כי הוא הפך כבר, כמו שאתם יודעים, לסימן קר, ומי לא רוצה את התו הזה. ובשלב הבא אנחנו נחליף את המוצר הקיים במוצר החדש והטבעוני,
והוא זה שיהיה על המדפים, כלומר, ברגע שאתם תלכו לרכוש אותו בחנות, המוצר היחיד שיהיה, זה יהיה המוצר הטבעוני. ולסיום, השלב שאני מניחה שכולכם פה מכירים, אנחנו מגיעים למפעל, מפיקים סרטון כיפי כזה, שהוא מספר על המוצר החדש שעומד לצאת לשוק, ואנחנו מפרסמים אותו במדיות החברתיות של ויגן פרנדלי. אני מניחה שכולכם כבר ראיתם, ואם לא, אז כמובן אתם מוזמנים לעקוב ולראות את כל הסרטונים. אז אני לא יודעת אם ראיתם את הפרסום, אבל היום, 3 חודשים אחרי שההוגה של מתוקה שעברה את הפרויקט שלנו, הפכה לטבעונית באמת בזכות פרויקט מהנדסי מזון ועבודה מדהימה של הצוות שלנו, של טל, של טכנולוגיה המזון, של מהנדסי המזון, ההוגה הזו, חברים, היום נמכרת פי 5 יותר מאשר מה שהייתה קודם בגרסה הלא טבעונית שלה. זה מטורף, זה מראה שזה מצליח, זה מראה שהפרויקט הזה באמת עושה שינוי, שאנשים רוצים לראות בסופו של דבר מוצר טבעוני בשוק, בין אם הם מסכימים עם זה מבחינת האידיאולוגיה, בין אם, כמו שאמרנו, יש את האלרגים, יש את האנשים שהם מפחיתים, יש את שומרי הכשרות, חברים, זה עובד. אז אם לא טעמתם, אני מניחה שהתמונה הזו לגמרי פתחה לכם את התיאבון, זו אחלה הזדמנות ככה לראות ולטעום את המוצר, ואתם מוזמנים להגיע למתוקה, אני חושבת שהיא מאוד מאוד תשמח. אז מתוקה היא רק אחת מבין שלל הצלחות של הפרויקט שלנו, הפרויקט רץ קצת פחות משנה, ומגוון החברות שאנחנו עובדים איתן, טאוברד, בקרי, אנטיקוביץ', דוידוביץ', שטראוס, איתן, ספינוקי טבע, מאפיית עצמי, וכבר נגמר לי האוויר, אבל כמו שהזכרתי קודם, וזו פעם ראשונה שאתם שומעים על זה, גם יש לנו מספר מלונות שהתחלנו לעבוד איתם, ממש ממש בקרוב אתם תשמעו על זה אפילו יותר, וכבר היום חברים, ניתן לראות על מדפים מוצרים שיצאו בזכות פרויקט מהנדסי מזון, והם משווקים היום כטבעונים לגמרי, אז אתם יכולים ללכת לרכוש אותם, אם זה האויות המתפוצצות של ביסקוטי, אם זה הקאפקיקס של מיסטר דונאטס, אם זה מגוון אוגיות של אוגיות הזהב, אגב, אם כבר דיברנו על מיסטר דונאטס, אז לאחר שהם עברו את הפרויקט, הם החליטו שכל המפעל שלהם בעצם יהיה טבעוני, שזה מדהים. כמובן לא נשכח את החלה של מאפיית הטבון, וכמובן היד עוד נטויה לגמרי, ואין לי ספק שזה, זו רק ההתחלה, חברים. אז בנימה זו, אני מודה לכולכם, לכל תומכי ויגן אקטיב שלנו, כל מי שתומך בפרויקט, וגם מי שכרגע החליט רק לשמוע ולהכיר אותנו קצת יותר, אז כמובן אני אשמח שבסיום, שנסיים פה ככה את כל התהליך, אתם תקבלו איזשהו משוב, אתם מוזמנים להצטרף אלינו לויגן אקטיב, וכמובן, כמובן, לתמוך בפרויקט מהנדסי מזון, כדי שנעשה את השנה הזו שנה מטורפת, אז נתראה ממש בקרוב במוצר הבא, שבוע הבא מחכה לכם הפתעה, אז תישארו מעודכנים וניפגש, נתראה. תודה רבה על הזמן שלכם, אני מעבירה להדר. רגע, טוב. לא, אני יכולה? שומעים אותי? רואים אותי? שלום לכולם! מה, איך אני... איך אני מעבירה? פשוט לוחצת? סליחה. היי. טוב, אז שלום לכולם. אני אדר, ואני המנהלת של פרויקט משפיעים בפנים, שזה בעצם הפרויקט הפוליטי של ויגן פרנדלי, שבעצם עושים את הדברים הכי מדהימים בשביל בעלי החיים. אנחנו מקדמים חקיקה של זכויות בעלי חיים במקום שבו בתכלס גם נעשה את הפגיעה הכי גדולה בבעלי חיים, שמאפשרים את הפגיעה הזאת, ובאמת באמת משנים מציאות. אז בעצם הפרויקט ככה אני... כן, מה אנחנו עושים? כזה. סבבה, סבבה, הנה, סיימתי לעשות נדק. אז מה בעצם אנחנו עושים? הפרויקט בנוי בשני מישורים. יש לנו את המישור אחד, שזה מישור המתפקדים, שאני בטוחה שכל מי שעוקב אחרינו ברשתות החברתיות מכיר ושמע. אנחנו כבר במשך
משהו כמו שנה וחצי, פוקדים לשלושת המפלגות שבהן יש פריימריז, שהן בעצם מפלגות דמוקרטיות, שיש לנו ממש יכולת להשפיע מבפנים, ויש לנו את הפן של הלובי של הקידום מדיניות, שהיום יש לנו יועצת אסטרטגית, שהיא בעצם עוזרת לנו להבין ככה מה יחסי הכוחות, עם מי הכי נכון לעבוד, מה החולשות, חוזקות, מה הדרך הכי נכונה, ואני ארחיב כזה בהמשך על איך באמת כל הדבר הזה קורה. זהו, אני לא עושה יותר נזק, זהו. טוב, אז בעצם מה אנחנו עושים בפרויקט בגדול זה מה שאמרתי לקדם חקיקה של זכויות בעלי חיים, וככה חשבנו בכל התקופה הזאת של הקורונה, בחירות והבלגן שהיה, בלי העין ראה לנו שלוש מערכות בחירות לחשוב מה אנחנו רוצים לקדם, בזמן שהמשכנו לפקוד ובאמת הגענו למערך מתפקדים שלא מבייש אף ארגון. אז חשבנו מה היוזמות שהכי נכון, שהכי יש להם התכנות לצאת לפועל, והתייעצנו עם המון גורמים ואנשים שמבינים גם בתחום של זכויות בעלי חיים וגם בסקטור הפוליטי, הציבורי, והגענו כזה לשלוש יוזמות שאותן אנחנו רוצים לקדם. אז היוזמה הראשונה, זו יוזמה של סימון אריזות ביצים ועופות טריים בהוראות שימוש, כשהכוונה היא שממש יהיה על גבי המוצר את ההוראות שימוש. איך הגענו לזה? פשוט באתר משרד הבריאות יש ממש הוראות על מנת להימנע מזיהומים ומחלות ומהסכנות שתמונות במוצרים האלה. וחשבנו שזה די הגיוני שאנחנו נידע את הקהל הרחב, את האנשים שצורכים את המוצרים, שהם עלולים לחשוף את עצמם לסכנות די רציניות, אם הם לא ינקטו בצעדים האלה. ואני מתרגשת לספר לכם שכבר הוגשה הצעת חוק על ידי חבר הכנסת עוזי דיין מהליכוד וחברת הכנסת מיקי חיימוביץ' מכחול לבן, שהן ככה דומות וקצת שונות בעיקרן, שמבקשת בעצם לסמן את האריזות ביצים ועופות, ואנחנו כבר ממש מתקדמים, אנחנו כבר קיבלנו מספר, הצעת חוק עתידה לעבור ממש בקרוב לוועדת שרים לענייני חקיקה, שזה כזה שלב אחד לפני קריאה טרומית, ובגלל שזה גם מתעסק בכל מיני דברים של שטיפת ידיים, ואיך להשתמש נכון כדי להימנע מזיהומים, אז היא גם כנראה תסווג כהצעת חוק קורונה, ככה שאם חס וחלילה אנחנו גם איכשהו נגיע לבחירות, אז הכל טוב, והצעת חוק הזאת כן תקודם, שזה סופר מרגש. אגב, סתם כזה ידע כללי, ההוראות שימוש שאנחנו רוצים לשים על גבי המוצרים זה למשל שאסור לשטוף ביתים, שאסור להפריד חלבון וחלמון עם הקליפה. לא, את אני בתור מישהי שלא, כאילו נראה כמה שנים טבעונית, משהו כמו 4 שנים, אני לגמרי הייתי עושה את זה, זה די זעזע אותי שזה הדברים שאסור לעשות, וזה ממש ממש מסוכן לבריאות, יש מקרים מאוד קשים של אשפוזים ושיתוק ולפעמים אפילו מוות, שלא נדע, כשרוב האוכלוסיות שנפגעות זה ילדים ומבוגרים, ובאופן כללי אנשים שיש להם מערכת חיסונית שהיא די חלשה. אז זה היוזמה הראשונה, היוזמה השנייה שלנו היא יוזמה של 0 המתות בשנה, זה כזה הכותרת, אנחנו מדברים על 0 המתות של כלבים, מה שקורה היום זה שממיתים 10,000 כלבים כל שנה בכלביות ובהסגרים, פשוט מהסיבה, כאילו כלבים בריאים שהכל בסדר, פשוט מהסיבה שאין להם מקום. יש כל כך הרבה כלבים משוטטים וכלבים שננטשים ורבייה מסחרית, שאי אפשר לאכלס ולטפל בכל הכלבים והמדינה נאלצת להמית אותם. אז חשבנו איך אנחנו בעצם יכולים לפתור את הבעיה הזאת מהשורש, כי יש כל מיני הצעות חוק שמדברות על זה שפשוט אסור יהיה להמית או דברים כאלה, וחשבנו איך נפתור אותה מהשורש, והבנו באמצעות מחקרים שערכנו עם חברות מחקר ומידענים, וגם אפילו אני בעצמי, והבנו שפשוט צמצום של האוכלוסייה של הכלבים באמצעות עיקור וסירוס, ממש יוכל להוביל לזה שאנחנו נגיע לכמעט, אם לא 0 המתות בשנה, ברגע שאפשר יהיה להוציא את זה לפועל. אז ממש היום בבוקר היה דיון בוועדת הכלכלה, שכמובן השתתפנו בו, שדיבר על תיקון של פקודת הכלבת, שבעצם זו הפקודה שמאפשרת ומאשרת את ההמתה הזאת של הכלבים, ונראה שאנחנו הולכים לעתיד טוב יותר. גם אתמול היה דיון בוועדת הפנים של מיקי חיימוביץ', שממש
שבוע שעבר עברה הצעת החוק שמאפשרת לה לדון גם בנושא של זכויות בעלי חיים, והנושא כזה מתחיל לתפוס תאוצה, שזה גם מאוד מרגש. והיוזמה השלישית זה יוזמה של הפיכת ישראל למעצמה בתחום הפודטק. מי שכזה עוקב ראה שגם פרסמנו סרטון עם גדי סוכניק, שהיה ממש מהמם. מה זה אומר הפיכת ישראל למעצמה? כבר היום אנחנו סוג של מעצמה בתחום הפודטק. אנחנו, יש לנו המון סטארט-אפים, אנחנו מקום שלישי בעולם מבחינת סטארט-אפים, מקום שקשור לתחום החלבון האלטרנטיבי, מבחינת זה שאנחנו אחת המדינות, אחת תל אביב יותר, כן? הערים הטבעוניות. ופשוט הבנו שאם אנחנו נאפשר מימון של חברות סטארט-אפ, אם נאפשר הפחתה ברגולציה, אז נוכל להפוך באמת למעצמה. כי מה שקורה היום זה שיש המון חברות שהן מפתחות איזשהו סטארט-אפ, אבל בגלל הקושי בלהוציא את המוצר לפועל, כי יש המון רגולציה, כי אין אף אחד שמבטיח להם שהם באמת יוכלו לשווק את המוצר ולהרוויח ממנו, אז הן פשוט מעדיפות ללכת ולעשות את זה בחול. ומה שקורה זה שאנחנו מאבדים מוחות, שאנחנו לא נהנים ממיסים, אנחנו כל כך מפסידים, ולעומת זאת יש המון המון יתרונות. אם אנחנו באמת נעשה את זה, אז אנחנו נוכל ליהנות מביטחון תזונתי, בעיקר בתקופת קורונה, שפתאום אנחנו מגלים, וואי, יש מחסור בביצים, יש מחסור בבשר, לא מצליחים להשיג, אז הכל טוב, כאילו לא צריך לדאוג, כי הכל יש פה ואנחנו מפתחים את התחליפים האלה. חוץ מזה שזה יתרון לבעלי החיים, שאנחנו לא צריכים להגיד לאנשים אל תאכלו בשר, אלא פשוט אומרים יש משהו טוב יותר. לסביבה כמובן, שאנחנו מייצרים מוצרים מהצומח ולא מהחי. וגם תעסוקה, אנחנו יכולים לפתוח פה מפעלים, לפתוח ערים שאנשים שעובדים שם הם מהטכנאי עד למפתח, עד למי שהגה את הרעיון. אז באמת זאת אחת היוזמות ש... כאילו גם זו וגם היוזמה של סימון אריזות ביתים, זה יוזמה שאין חבר כנסת שלא דיברנו איתו ושיתפנו אותו על היוזמה הזאת, והוא לא ממש התרשם ואמר שיש לה התכנות מאוד גבוהה לצאת לפועל. גם היוזמה של הכלבים, כי בסופו של דבר אתם גם יכולים לראות שהיוזמות שלנו הן לא פרופר טבעונות ומנסים לעשות פה, ממש לא, אנחנו מדברים על בריאות, אנחנו מדברים על כלבים, אנחנו מדברים על דברים שהם יותר בתחום הטכנולוגיה, ובאופן כללי לחברי הכנסת מאוד נוח לדבר על זה איתנו, כי אנחנו לא כזה, בואו נאסור על כולם לאכול בשר, אז זה נחמד. והכל קורה בזכות המתפקדים. כן, אז הכל קורה בזכות המתפקדים, ואני ממש לא מגזימה שאני אומרת את זה. המתפקדים הם אלה שבעצם נותנים לנו את הכוח לגשת לחברי הכנסת, להגיד להם, היי, לנו יש ככה וככה מתפקדים. אני כבר אגיד, יש לנו כמעט 1,000 מתפקדים בכל אחת מהמפלגות. ברגע שאני אומרת את המשפט הזה, דלתות נפתחות, שטיחים נפרסים, סתם. זה ממש ממש נחמד. אני גם יכולה לשתף אתכם באיזושהי שיחה כזאת שהייתה לי עם חברת כנסת שלא אמכור בשמה, אבל התקשרתי, רציתי לשתף אותה ולנסות לרתום אותה ליוזמות שלנו, ו... היא באיזשהו שלב אמרה לי, אני לא מצליחה להבין למה הגעת אליי? איך את מדברת איתי? למה את מדברת איתי? ואז אמרתי, תראי, פשוט יש לי 1,000 מתפקדים במפלגה שלך, וחשבתי שאולי זה יעניין אותך. כל השיחה התהפכה ב-180 מעלות. בטח, אני מתה בעלי חיים, אני גם חושבת שטבעונות זאת הדרך, וצריך להפחית. אז זה כזה היה החותמת של, אוקיי, המתפקדים זה הכל. אנחנו מגיעים גם לחברי כנסת שהנושא של זכויות בעלי חיים הוא ממש לא בראש סדר העדיפויות שלהם. לאו דווקא חברי כנסת שהם פרופר טבעוניים, וכזה ידוע שהם מקדמים את הנושא, אלא גם חברי כנסת שפשוט יודעים שיש לנו כוח. ומה שהכי כיף בכל הדבר הזה, זה שאנחנו לא באים מאיזושהי נקודה שהיא נחותה, של אנחנו עמותה ובואו תקדמו ותעזרו לנו, ממש לא. אנחנו באים עם הכוח, אנחנו מציעים לכם לעבוד איתנו, אם אתם לא רוצים, הכל טוב, אנחנו נמצא מישהו אחר, והוא ייהנה מכל הדבר הזה, כי בסופו של דבר, קידום של החקיקה שמעניינת אותנו זה גם קידום שלו. כי אותם מתפקדים נמצאים שם, בגלל שהנושא של זכויות בעלי חיים הוא חשוב להם, בגלל שהחקיקה הזאת חשובה להם, וקידום של החקיקה יקדם גם את חברי הכנסת האלה.
אז זה ככה, למה זה בזכות המתפקדים? ואיך אנחנו עושים את זה? איך אנחנו מגייסים מתפקדים? אז זאת תורה בפני עצמה. אנחנו חושבים המון על איך באמת להביא עוד אנשים, כי לפעמים להתפקד זה נשמע כזה נורא, מה זה? זה נשמע איזה משהו נורא נורא גדול ונורא מלחיץ אפילו באיזשהו מקום, פוליטיקה, גורם לחוסר נוחות. אז אנחנו חושבים עם המון על איך באמת לגייס עוד מתפקדים, אנחנו חושבים על איזה תכנים שווה לנו לעלות ברשתות החברתיות, איזה סרטונים הכי נכונים בשביל להעביר את המסר, אם זה להפיק סרטון, אם זה לחפש סרטון ברשתות החברתיות. ממש עכשיו עלה לאתר של, לעמוד של ויגן פרנדלי, סרטון של היוזמה האחרונה שלנו, של הכלבים. בחודש האחרון כזה הוצאנו סרטונים שבעצם חשפו את היוזמות, אז ממש עכשיו עלתה היוזמה האחרונה של הכלבים, וממש חשבנו על, שבנו כתבנו קופי של איך, מה חשוב לנו שיהיה בסרטון, איך הוא ייראה, צילמנו עריכה, דברים כאלה. ואחרי שהסרטון עולה, אנחנו בעצם מתחילים להניע את הדבר הזה. מה זה אומר? יש לנו מערך מתנדבים מהמם, שלצערי כרגע בקורונה זה פחות רלוונטי כי הגעה למשרד וכאלה, אבל יש לנו מערך מתנדבים שממש יושבים, עושים טלפונים לאנשים שהתעניינו בפרויקט, שרצו לשמוע, ומספרים להם על הפרויקט ממש כמו שאני מספרת לכם, מה אנחנו עושים, איך אנחנו עושים את זה, ולמה כדאי להם להצטרף, ואיך הכוח שלהם באמת יכול לשנות מציאות. כשבסופו של דבר הדגש הוא על זה שכשאתה מתפקד למפלגה, זה לא דורש ממך שום דבר חוץ מתשלום סמלי של פעם בשנה בין 64 ל-80 שקלים, וזהו. את כל העבודה, את כל המאחורי הקלעים, זה אנחנו עושים, אבל עדיין הכוח הוא סופר משמעותי. אז ככה אנחנו מגייסים מתפקדים, גם באירועים שונים, אם זה באירועים של ויגן פרנדלי, אם זה בוועידת האקלים שהיינו האחרונה, שככה הרבה אנשים שאכפת להם מהסביבה, זה בדרך כלל גם אנשים שמבינים את החשיבות. ובאמת כל כנס שאנחנו יכולים כזה להגיע ולהסביר את זה פנים מול פנים, אנחנו מקפידים לבוא ובאמת לעשות את זה. אז זה ככה לגבי גיוס של מתפקדים. ואז, אחרי שגייסנו את כל המערך מתפקדים המדהים הזה, אנחנו בעצם עוברים לשלב הבא של להתחיל להניע את התהליכים, להניע את היוזמות שלנו, ונפגשים עם חברי הכנסת. כתוב פה חברי כנסת, אבל אנחנו מדברים גם על שרים, על מקבלי החלטות, על גורמים שהם רלוונטיים, זה דרך פקידותי, מנכלים, סמנכלים וכו'. אז מה התהליך עד הפגישה עצמה? יש מקרים שבהם יש לנו קשרים אישיים שלנו כעמותה, אם זה עם גופים שהם כזה יותר פרו-טבעונות, זכויות בעלי חיים, לפעמים יש איזו עוזרת פרלמנטרית של איזה חק או שר שהיא כזה מאוד מכירה את העמותה והיא, ואנחנו יוצרים איתה את הקשר ובעצם נפגשים עם חברי הכנסת או השר, אבל בעיקרון יש כזאת, יש התנהלות מאוד מאוד ברורה שצריך לשלוח בקשה במייל, אחרי זה צריך לייצר טלפונים, פגישות וזה וזה. כמובן אנחנו תמיד נערכים לפני, אם זה במה בדיוק אנחנו רוצים להגיד בפגישה, מה אנחנו רוצים להשיג ממנה, עושים מיפוי על חבר כנסת או השר שאנחנו נפגשים איתו כדי להבין מה הוא כבר קידם בעבר, שלא נבוא כזה טבולה ראסה, ובאמת עושים את כל ההכנות האפשריות כדי שאנחנו נבוא הכי הכי מקצועיים והכי ממוקדים לפגישה הזאת. מה מעניין את חברי הכנסת? שורה תחתונה. זה מה שמעניין אותם, הם רוצים להבין מה בסופו של דבר אנחנו רוצים מהם, מה המטרה של הפגישה, בגדול גם מה אנחנו עושים, אבל בסופו של דבר מעניין אותם איך זה מקדם אותם, איך אנחנו עושים את זה, מה אנחנו רוצים מהם, ופשוט לתת להם את החומרים כמו שהם, אנחנו בסופו של דבר מקור הידע, אז אנחנו כבר מגיעים עם כל הנתונים והמחקרים והסקרים, ופשוט נותנים להם את זה ומבקשים מהם להוציא את זה לפועל, שזה הכי כיף כשזה קורה. ורשמתי פגישה ספציפית שזכורה לי, אז אני יכולה לספר לכם שנפגשתי עם חבר כנסת ממפלגת ש"ס, שזה היה כזה מאוד מעניין, כי זה התחיל בכלל מהכי הכי בסיסי של מה זה טבעונות. ופתאום מצאתי את עצמי מלהיות מאוד מאוד מוכנה למה אני רוצה ואיך, וזה בכלל מסבירה טבעונות, ובסופו של דבר איכשהו הגענו לזה ש... זה בעצם כאילו אתם מסמנים מוצרים, אתם מסמנים מסעדות, אז אתם עושים כאילו
אתם עושים הכשר, זה כמו תעודה של בדעת, זה כאילו מין כזה, ניסינו למצוא את המחנה המשותף בהבנה בינינו, אז זה היה מאוד משעשע גם להסביר, רגע, אז מה בעצם עושים אם לא אוכלים ביצים, ואם לא אוכלים בשר, אז מה כן? אז זה כזה פגישה שהיא מאוד זכורה לי, כי תמיד אנחנו מגיעים מאוד מאוד מפוקסים, ופה זה היה קצת מעבר, גם מעבר לפרויקט וליוזמות, אלא ממש הסברה טבעונית, שזה היה מאוד מאוד כיף, כי גם בסופו של דבר הוא מאוד התרשם גם מהעשייה של העמותה וגם מהפרויקט, וכן אמר שהוא יתמוך במה שנציע. זה היה מאוד נחמד. ציפיות ויעדים לפרויקט. טוב, אז לי באופן אישי יש מלא. מה שאנחנו כארגון באמת מצפים בפרויקט הזה, זה שאנחנו נגיע למערך מתפקדים שרק ילך ויגדל. בסופו של דבר, כשאנחנו עומדים למשל מול מערך מתפקדים של למשל לולנים, תעשייה, פרוונים, ואנחנו מעט, אם אנחנו מעטים, אז הכוח שלנו הוא בהתאם. כשהם יותר חזקים מאיתנו, אז יעדיפו לקדם אותם ולא אותנו. אז בעצם היעדים שלנו זה רק ללכת ולגדול, כדי שאנחנו נהיה מספיק חזקים, כדי שכמה שיותר חברי כנסת וגורמים רלוונטיים כזה יהיו איתנו וירצו לקדם אותנו. כמובן, לקדם את היוזמות שלנו ובאמת להעביר את הצעת החוק שהוגשה, של סימון אריזות ביתיים ועופות. מבחינתנו, כל התקדמות הכי קטנה היא הצלחה, כי באמת בכל מה שקשור לזכויות בעלי חיים ובאופן כללי החקיקה בארץ היא כל כך מסורבלת ומסובכת, שכל התקדמות הכי קטנה היא ניצחון. אני יכולה להגיד שלגבי למשל הנושא של הפוטק, ברגע שאנחנו נצליח להשיג אפילו רק הפחתה ברגולציה, עשינו המון, כי אנחנו בעצם מאפשרים לחברות שרוצות להוציא מוצרים חדשים למדף, להוציא אותם לפועל ולא לעבור תהליכים של שנים ברגולציה, ובעצם לבזבז המון כסף שהם לא ירצו לעשות את זה, אז הם פשוט יעשו את זה בחול. ואם נצליח להוציא מימון, אז אנחנו נאפשר להם בעצם לפתוח פה עוד חממות ועוד ציוד, ולעשות גם בשר מטובעת, ולא רק בשר בצורה של פרמנטציה, וכל הדברים שהם הרבה יותר מורכבים. ובתחום של הכלבים, גם אם אנחנו לא נגיע לאפס המתות, אבל אנחנו נפחית את מספר המתות משמעותית, וזו הצלחה אדירה. ועוד יעד שככה מאוד חשוב, זה שבעצם אנחנו נמצב את עצמנו כעמותה בסקטור הציבורי, שוועדות וכל פגישות וזה, שמדברים על זכויות בעלי חיים, שידעו שוויגן פרנדלי צריכים להיות שם, שידעו שיש לנו אמירה, שיש לנו את הידע, שאנחנו הגוף שחשוב שהוא גם יהיה נוכח וייתן את הדעה שלו. אז זה ככה דברים שבאמת אני מצפה שיקרו בעתיד. ובנימה אופטימית זו, אני יכולה לספר לכם כזה מעבר למאחורי הקלעים, שאני התחלתי להתנדב פה בעמותה, בפרויקט הספציפי הזה. אני הייתי בסלון הטבעוני, בהרצאה של עמרי פז, שמעתי אותו מספר על משפיעים מבפנים, אהבתי, אמרתי, טוב, אני חייבת להתנדב, בדיוק הייתי בלימודי המשפטים, ואמרתי, טוב, אני חייבת לעשות משהו גם בשביל בעלי החיים וגם בשביל הנשמה כזה, להרגיש שאני עושה משהו משמעותי, והתנדבתי פה בפרויקט כמה חודשים או שנה, והיה מדהים ומרגש, וכל מתפקד שהצלחנו להביא, זה הצלחה אדירה ואושר, וככה הדברים התגלגלו, ובאמת הגעתי להיות המנהלת של הפרויקט, ולפעמים אני יכולה להגיד לכם שלפעמים אני מספרת לאנשים מה אני עושה בפרויקט הזה, ואני בעצמי לא מאמינה שזה קורה, כי אנחנו באמת עושים דברים גדולים. העובדה שחברי כנסת מגיעים למשרד שלנו ומתקשרים כבר אלינו ואומרים לנו, היי, שמענו שאתם הטבעונים, יש לכם המון כוח, אנחנו נשמח לשמוע מה יש לכם להציע, או נשמח לשמוע מה אתם מקדמים, זה כבר הצלחה שהיא מדהימה. ואני מתרגשת להיות חלק מהפרויקט הזה, ואני מחכה כבר לראות מה יהיה בהמשך. וזהו, תודה רבה לכם שהקשבתם. ועכשיו אנחנו נעבור לשאלות. זה היה מהיר מדי.
אוקיי, אז אני רואה שאלה ראשונה שהיא מופנית אליי, איך בדיוק עובדת קבוצת הטעימות? אז גם יש לנו במאגרים שלנו אנשים שהם מוכנים להגיע ולטעום, זה יכול להיות אנשים ששמעו עלינו, אנשים שהם חברים של חברים, שהם ככה שומעים שיש לנו איזה פרויקט שנקרא מהנדסי מזון, הם לא יודעים עליו יותר מדי, וכל מה שהם יודעים זה שהם צריכים להגיע, לטעום איזשהו מוצר, אחד מהם יהיה טבעוני, השני יהיה לא טבעוני, כמובן שאנשים שמגיעים צריכים לקחת בחשבון שככל הנראה הם הולכים לאכול מוצר שיש בו ביצים, חלב, ג'לטין, שמנת, דבש, ככה שאם אתם רוצים להיות לצורך העניין בקבוצת טעימה כזו או אחרת של איזשהו מוצר, אתם צריכים לקחת בחשבון שאתם תאכלו איזשהו מוצר לפני שמתחילה קבוצת הטעימות, אז אני מספרת מה מכיל המוצר, גם אפילו לפני כן שאנשים רוצים רק להגיע, אני אומרת, אתה רגיש אולי ללקטוז, יש לך איזושהי רגישות לביצים, כי אנחנו לא רוצים חלילה שיקרה איזשהו אסון, זה ממש מה שחסר לנו, שמישהו אלרגי יהיה בקבוצת טעימה, והוא יאכל מהמוצר הזה, אז חד משמעית צריך להיות אנשים שהם אין להם איזושהי רגישות, מגיעים אלינו לרוב כאן למשרד, בתקופת הקורונה, אז אנחנו כמובן נשמעים להנחיות, יוצאים החוצה, שומרים על מרחקים והכל. ואז אתם מקבלים ממש צלחת, שיש בה חוצץ באמצע, יש מספר אחד, יש מספר שתיים, התואמים לא יודעים האם אחד הוא טבעוני, האם שתיים הוא טבעוני, אולי שניהם טבעוניים, אולי לא, מקבלים שלוש צלחות כאלה, כל אחת יכול להיות במיקס שונה, כי אנחנו, טעימה ראשונה יכולה להיות קצת מבלבלת, אולי פתאום הרגשת שזה מתוק מדי, אבל בטעימה השנייה שטעמת את אותו מוצר לחלוטין, זה יראה לך דווקא בסדר. אז אנחנו עושים גם מיקסים, כדי לראות שאנשים באמת ענו את אותה התשובה כמה פעמים, אנחנו מוודאים את זה עוד פעם ועוד פעם. כמו שאמרתי, יש כמה קריטריונים שאתה צריך לענות עליהם, קודם כל מראה, האם ההוגה נראית לך זהה? כי אם היא לא נראית זהה, זה בעייתי, אנחנו חייבים שהיא תראה אותו הדבר, אם לא יותר טוב מההוגה הקודמת, כלומר, אם נוכל להוסיף עוד קצפות שהן מגרות, או איזשהו מראה שיגרום לזה שאנשים יותר ירצו לאכול את המוצר, אז כמובן אנחנו נשמח, אבל ההוגה חייבת לראות אותו דבר. לאחר מכן ריח, אם היית מריח את שני המוצרים, איזה מוצר היית רוצה לקנות? לאחר מכן מרקם, כמובן בכל שלב הם יכולים גם לספר מה הם מרגישים, לא רק אני אוהב יותר את זה או את זה, אלא אני אוהב את זה כי זה מתוק, זה פחות חוויתי קצת יותר מלוח, כי אנחנו צריכים פידבקים בסופו של דבר להעביר לצוות המקצועי שלנו, שאחרי זה יושב באמת ימים ולילות על המוצר, אז כמה שיותר לזקק את התשובה שלך בתור תואם יהיה מעולה. אז טעם, ריח, המראה, המרקם, וכמובן בסוף כל השאלות, השאלה הכי מדהימה זה איזה מבין המוצרים היית רוכש, אם אתה מסתכל על הצלחת הזו, מוצר אחד או מוצר שתיים. ובאמת היה כיף לגדול, כיף גדול, כמו שאמרתי לכם בטעימות הקודמות, לגלות שהמוצרים הטבעוניים בסופו של דבר זכו. ואנשים שהם לא טבעוניים, אני ככה אספר לכם עוד קצת מאחורי הקלעים, ישבו כאן ואמרו, רגע, אחד זה היה חלבי, נכון? זה היה חלבי ועם ביצים, עם הכל. אמרו, לא, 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 אחד היה טבעוני, חבר'ה, והם היו בהלם. הם אמרו, מה הרגשנו שדווקא המוצר שהוא באמת היה לא טבעוני, הם חשבו שהוא פרווה כזה וקצת פחות היה חזק. אז זו מחמאה מדהימה שאנשים אומרים שהמוצר הטבעוני, חשבו שהוא בכלל החלבי. ופה אני באמת אומרת, הצלחנו, והפרויקט הזה עושה שוב ושוב את הבלתי אומן. אז זה לגבי השאלה שלי, אדרי. כן, אז אני רואה ששאלו פה על בשר מעובד, שנכון, שארגון הבריאות העולמי הכריז עליו לפני 5 או 6 שנים כמסרטן ודאי, וזאת בהחלט היוזמה הבאה שלנו. כל הנושא של סימון אריזות ביצים, זה נקרא שיטת הסלמי, קצת לא טבעוני, אבל ככה זה נקרא פוליטיקה. אנחנו מתחילים עם סימון של אריזות ביצים ועופות, והשלב הבא הוא סימון של בשר מעובד כמסרטן ודאי, שיהיה על האריזות.
מה לעשות לסמן בשר מעובד, זה מלחמות הרבה יותר קשות. אנחנו נלחמים פה נגד התאגידים הכי גדולים במשק, וגם יש איזשהו קושי, לא נעים להגיד, אבל גם הצרכנים שהם בעצם הולכים לגלות שהם נותנים לילדים שלהם, או הם בעצמם אוכלים משהו שהוא בסרטן ודאי. אז ברגע שאנחנו נסיים ונעביר את הצעת החוק של אריזות ביצים ועופות, ונראה, אוקיי, טוב, כבר זה סומן, אז אפשר להתקדם לזה. אני רק אגיד שגם הסימון של ביצים ועופות הוא בהמשך לזה, שהיום מסמנים כל המוצרים כל המוצרים שמשופקים, סימון של סוכר, נטרן ושומן רווי, כשבסופו של דבר יכולנו להפוך את האריזה ולראות רכיבים שכתובים שם. יכולתי לראות לבד שיש רמות גבוהות של סוכר. כשאני אפוך את אריזת הביצים או את העוף הטרי, אני לא אראה שזה עלול להכיל סלמונלה או קמפילובקטור, אז זה גם אחד מהטיעונים שאנחנו ככה שמים מול המתנגדים. רגע, האמת שאף אחד לא מתנגד, אבל אם וכשיבואו. והשלב הבא זה באמת סימון בשר מעובד. יפה, מעניין. באמת מעניין. אז נשאלתי כאן שאלה שמישהו מספר לאנשים שהם לא טבעוניים על פרויקט מהנדסי מזון, תמיד עולה שאלה מהצד השני לגבי התחליף עצמו שמוסיפים למוצר, שאומרים לו שזה רעל תעשייתי שאנחנו מוסיפים, אז אם אני אוכל קצת להרחיב על התחליפים שאנחנו מכניסים. אז קודם כל, פרויקט מהנדסי מזון לא נועד, חברים, כדי להכניס לנו איזשהו רעל תעשייתי, זה אתם יכולים לצטט אותי כאן, אפילו כשמגיע לנו מוצר שהוא מכיל רכיבים כמו מרגרינה, משהו שיצא לנו עכשיו, אני לא יכול בשמות כי זה לא כל כך חשוב, אבל אנחנו דואגים להחליף את זה בדברים שהם הרבה יותר מטיבים עם גוף האדם, נקרא לזה ככה. לצורך העניין, התחליפים שאנחנו משתמשים בהם, הם חלילה לא איזה משהו כימי שרקחו או משהו כזה, זה דברים שלכל אחד כאן יש בבית, אנחנו בסופו של דבר לא רוצים לגרום לזה שהחברה תצטרך להתחיל לרכוש איזה מוצר שניתן להשיג אותו באיזושהי דרך עקיפה, דרך לא דרך, אנחנו רוצים שבסופו של דבר יש לחברה הזו גם את המוצר הזה אצלה, והיא פשוט תחליף אותו. אני אתן דוגמה, קמח תפוח אדמה, זה מוצר שאנחנו משתמשים בו הרבה פעמים, כי הוא מדביק מאוד מאוד טוב, הוא גורם לייחוד של החומרים, והוא ממש משמש, הוא מחליף ביצה באופן נפלא. מוצר נוסף שאנחנו מאוד מאוד אוהבים להשתמש בו, זה רסק תפוחי עץ, שכבר סיפרתי לכם על זה מקודם. רוב המקרים אנחנו מעדיפים להשתמש בו, מהסיבה הפשוטה, שרסק תפוחי עץ זה דבר שמטיב עם בריאות האדם. קודם כל אנחנו כמובן מורידים את הקולסטרול, את אחוזי השומנים, דברים שהם לא בריאים, לכן שאנחנו מגיעים לחברה, אנחנו גם מדגישים בפניה, המוצר שלכם בסופו של דבר הולך להטיב יותר עם בריאות האדם מאשר כיום, כי אין מה לעשות, מחקרים תיקחו את זה לכאן או לכאן, אבל היום כבר מבינים שהרכיבים מן החי גורמים לתחלואה, וגם הדר סיפרה על זה מקודם, לא בריא, וכשאנחנו מחליפים את זה, אתה יכול להגיד לחברים שלך, מי ששאל אותי, תודה על השאלה, אנחנו מחליפים את זה ברכיבים שיש לנו אותם בבית, אם זה שמן קוקוס, אם זה זרעי צ'יה, אם זה זרעי פשטן, רסק תפוחי עץ, קמח תפוחי אדמה, דברים שלכולנו יש אותם בבית, קמח חדשים, קמח חומוס, דברים שפשוט לא כל כך יודעים בשוק הקונבנציונלי איך להתמודד איתם, איך לעשות איתם דברים נפלאים, כי כן, זה קצת מלחיץ, איך לעבוד עם תפוחי, עם רסק תפוחי עץ, אני יכולה לספר לכם ש אחת החברות, אני אעשה פה ספוילר שאתם תשמעו על זה ממש בשבוע הבא, הולכת לעשות שינוי ענק, וכמובן גם להטיב עם הבריאות של המוצר בסופו של דבר, שזאת אומרת, הבריאות שלנו, וכן, התשובה היא זה מאוד מאוד חשוב לנו, לא, אנחנו לא משתמשים ברעל תעשייתי, חשובים לנו בעלי החיים, חשובים לנו בני האדם, וככה אנחנו נמשיך לפעול. טוב, אז נשאלתי פה לגבי תקופת קורונה, גירעון, ועכשיו אנחנו מבקשים תמיכה מהממשלה.
ומה ההתכנות? אז בעיקרון, יש למדינה מלא כסף, תנוי לגלות לכם את זה, ויש תקציבים שהם צבועים, זאת אומרת, יש תקציבים שהם מיועדים למשהו מסוים, ולא משנה אם יש קורונה, אין קורונה, זה בחוק. למשל, מערכתי השם של החוק, אבל יש סעיף בחוק שנוגע לפיקוח על הכלבים, שהוא בעצם קובע שבכל שנה יועברו 4.5 מיליון שקלים לצמצום התרבות של כלבים משוטטים. זה חוק, לא משנה אם יש קורונה, יש לנו גירעון, לא מעניין את אף אחד, ואם רוצים לא לעשות את זה, צריך לשנות את החוק. מה שאנחנו רוצים זה שפשוט תיקחו את ה-4.5 מיליון שקלים האלה ובאמת יפעלו בשביל לצמצם את ההתרבות. מה שקורה היום זה שעושים ימי אימוץ ועושים הסברה בבתי ספר ומסבירים לאנשים כמה כדאי להם לא לנטוש את הכלב שלהם או לאמץ כלבים, כשזה לא מה שיפתור את הבעיה, כי גם אם אנחנו נמשיך לאמץ כלבים עדיין יהיו המון כלבים משוטטים. ובנושא של הפוטק, גם שם יש המון תקציבים, אם זה רשות החדשנות, אם זה המון גופים שכל התקציב שלהם הוא מיועד לזה. ואגב, בנושא של סימון אריזות ביצים, ביצים זה מוצר שהוא בפיקוח, ובאופן כללי, ברגע שאנחנו מסמנים אריזה, זה לא משהו שהוא על המדינה, הוא על היצרן. היצרן הוא זה שצריך לסמן, אז המדינה מבחינתה היא רק צריכה לתת את ההוראה, היא לא צריכה לשלם את הכספים. אז קורונה לא קורונה, אפשר להעביר את זה. מאמן. נשאלתי כאן שאלה, שבפרויקט מהנדסי מזון, אדם ששאל בעצם, הוא מרגיש שיש חוסר ידע גם בקהל הביתי, האם במסגרת הידע שצברנו לא שווה לייצר סרטונים או הסברים לקהל הרחב, נשמע שגם הדבר כזה יהיה השפעה רחבה במאמץ מרוכז. הוא גם ציין את זה שאם הוא מפיץ תמונה כזו או אחרת שמדברת על תחליפים לביצה, חלופות וכמויות, אתם בטח מכירים את זה שיש כמה, אם זה משהו מתוק, ביצה, אם זה משהו מתוק זה, זה רחוק מלהסביר מה הולך עם מה, ואיך מחליפים גם רכיבים אחרים. אז אני כן אגיד, הטבלה הזו מדהימה, והרבה פעמים מפעלים וחברות שהן מאוד מאוד גדולות, נשענות על איזה שהם דברים באמת מהעבר, כמו הסבא של הסבא שלי, לצורך העניין ניקח בורקסים ומאפים, שעד היום המון המון מאפיות בארץ מושכות מעל עם ביצה, כדי להדביק, כדי להבריק, להדביק אני מתכוונת לסומסום, לפרק, כל מיני דברים כאלו, ולהבריק את המוצר. התשובה היא, חבל לעשות את זה, אנשים עושים את זה, כי הם בעצם נשענים על באמת על דברים שהם ידעו עד היום, יש היום פיתוחים שהם הרבה פחות תעסוקה כמו לשבת ולשבור ביצה, לשבת ולשבור ביצה אחת אחרי השנייה, וגם לאחסן ביצים אגב, זה מאוד מאוד, זה עסק תברואתי, זה מפגע תברואתי, איך אמר לי אתמול אחד הבעלי מפעלים, בעל מפעל מאוד מאוד גדול בארץ, אמר לי זה מפגע תברואתי ביצה, את מביאה לי כאן חידוש משמעותי, כי צריך לשמור את זה, צריך בקירור, אסור לזה להיות בחוץ, צריך לזרוק את זה אחרי זמן מסוים, אז כן. הטבלה הזו לגמרי יכולה לעזור, זה דברים שהם פשוט לא מודעים אליהם, והם הולכים שנים אחרי, אגבי שנים, על אותם דברים שבעצם הם מכירים, שפשוט מושכים ביצה מעל בורקס, וזה חבל. מעבר לזה אני אגיד שכן, אנחנו משתפות ואנחנו מספרות, אנחנו לא מגלות כאן את כדור הארץ, כלומר, מה שאנחנו עושות זה דברים ש אם הם היו כנראה חושבים ומגלים וחוקרים קצת יותר, בדיוק כמו הטבלה הנפלאה שלך, הם היו מגיעים גם למינונים האלה, אבל כן חשוב לי לציין שהדברים שאנחנו עושים יחד, כל הצוות שלנו במפעל, לא תמיד יכולים להתאים למטבח הביתי, כי כמו שאמרתי, מכונה היא לא ידי אדם, ואני יכולה לספר על זה שאנחנו כרגע עובדים על מוצר שצריך לנוע במכונה ממש באופן משומן, מוצר אחרי מוצר, והביצה עשתה שם כן איזשהו תפקיד מאוד מאוד חשוב, ושהכנו את זה בבית, זה עבד באופן מעולה, כלומר זילפנו את זה, זה יצא מדהים, במבחן הטעימות זה קיבל כאילו ציון מטורף, והמכונה לא מזהה אפילו שעבר מוצר, משהו בדבק
של הביצה גרם לזה שהיא תמשיך לנוע, כאילו המוצר המשיך וכאילו אנחנו כזה, רגע, מה קורה פה? אז כן, דברים שקורים במפעלים הם קצת שונים, ולכן לפעמים אנחנו נצטרך אפילו להגביר את המינונים או לשחק עם המינונים, וזה דברים שטכנולוגי מזון שהם מבינים בזה, מהנדסי מזון שיש להם איזושהי ראייה קצת יותר על הרכיבים ברמה המולקולרית נקרא לזה, יחד עם טל, השפית קונדיטורית שלנו, שבאמת כבר ראתה הכל וניסתה הכל עם ניסיונות גדולים, יכולה להבין איך מכונה פועלת ומה אנחנו צריכים לעשות כדי שזה יעבוד גם מולה. אז התחליפים קיימים היום בשוק, אנחנו עדיין לא המצאנו את הגלגל, למרות שאנחנו מאוד מאוד נשמח תמיד לקבל עוד תחליפים ולהטמיע אותם בשוק, שזה דבר מדהים, וכמובן להוזיל את העלויות ולפתוח את השוק לעוד פרח חדש, אבל זה דברים שאנחנו מכירים, ותמשיכו לעקוב אחרי, בוא נגיד את זה ככה, בסטורי אתם תראו דברים, אנחנו מראים לכם איך אנחנו מערבלות את הדברים, איך זה נכנס לתנור, איך זה יוצא מהתנור, אז כן, יש סודות, אבל אין סודות. סבבה, אז בהמשך לסודות, מישהי שאלה מה קורה אחרי שמתפקדים, אז זה גם לא סוד, אני אסביר. ברגע שאנחנו מתפקדים לאחת מהמפלגות, אנחנו בעצם הופכים להיות חברי מפלגה, זה לא אומר שאנחנו צריכים לבוא ולשבת בכנסת, זה לא אומר שאנחנו צריכים ללכת עם שלטים ברחובות, אני, פקוד, ליכוד, או כל מפלגה אחרת, ממש לא, זה בסך הכל אומר שאנחנו חברי מפלגה, ושביום שבו יהיה פריימריז, זאת אומרת, בחירות פנימיות, שיש לנו ממש אפשרות להצביע לחברי כנסת ספציפיים ולקדם אותם בתוך הרשימה, אז יש לנו את הזכות להצביע שם בתור חברי מפלגה בשגרה. זה לא דורש דורש כלום, בגלל זה אנחנו כל כך משקיעים ומקפידים על לעשות הרבה סרטונים שמסבירים את זה, כי באמת כל מה שזה דורש זה את ההתפקדות עצמה, זה תשלום של דמי חבר פעם בשנה, שזה כזה דמי רצינות, כאילו אנחנו מדברים על סכומים של, כמו שאמרתי, בין 60 ל-80 שקלים, תלוי איזה מפלגה, וזהו, כל שאר העבודה, זה עבודה שלנו, מאחורי הקלעים, אנחנו הולכים ואומרים שיש במפלגה הזאת ככה וככה מתפקדים, אנחנו לא נוקבים בשמות שלהם, אנחנו לא שום דבר כזה, וכמובן שאם יש מתפקדים שכן רוצים להיות קצת מעבר ויותר פעילים, אז אם וכשיהיו ועדות, כרגע כל הוועדות הן בזום, אבל אם ויום אחד אנחנו אשכרה נגיע לוועדות ונרצה שנראה את הכוח שלנו, אז ברור שאפשר, אבל זה באמת, בזה זה מסתיים, ובגלל זה זה כזה מדהים, כאילו יש לך כל כך הרבה כוח באפס עשייה. אני יכולה לשבת בספה ולקדם חקיקה של זכויות בעלי חיים. אז כולכם, אנחנו נשמח שתתפקדו ותצטרפו אלינו, כי זה באמת, כאילו ברגע שאנחנו אפילו רק 10% מכל הטבעונים, צמחונים בארץ, ייקחו חלק בזה, אנחנו יכולים לעשות שינוי משמעותי. אז אני רואה שאלה, האם המוצר באמת זהה בסיום התהליך? כלומר, ממש זהה בטעם, במרקם. אז גם זה ספוילר קטן לשבוע הבא, לסרטון שאתם תראו באמת את אחד הקונדיטורים שהיה חלק מתהליך מאוד מאוד גדול, ומוצר מדהים שיוצא ממש עכשיו לשוק. אני אספר לכם ככה מאחורי הקלעים, מה שבאמת היה בפועל, כי בסרטון, כמובן בסרטון, אבל הוא טעם את זה והוא אומר, רגע, זה הלא טבעוני, אפשר את הטבעוני עכשיו איתו? ואז אמרנו לו, לא, זה הטבעוני. הוא אמר, לא, רגע, מה שטעמתי עכשיו, אנחנו אומרים לו, זה הטבעוני. אז זה היה הלם, וזה אדם שתחשבו כמה פעם ביום הוא עושה את המוצר הזה, באמת לפחות כאילו 7 פעמים ביום, מגיעים לו מסועים ענקים של כאילו עוד ועוד ועוד נגלות של המוצר הזה, והוא לא הצליח לזהות שזה המוצר הטבעוני. אז התשובה היא כן. בסיום התהליך, המוצר זהה בטעם, במרקם. מעבר לזה, אני גם מזמינה אתכם להגיע אלינו לטעימות ולהיות חלק מהן, לחוות במה מדובר, וכמו שאמרתי, יכול להיות שהמוצר יהיה זהה בטעם ובמרקם, ועל זה אנחנו לא נתפשר, אבל במקרה אפילו יותר טוב, המוצר
יהיה יותר טעים, וכשאנחנו מגיעים לחברה שאנחנו אומרים לה, תקשיבי, המוצר שלך הוא מדהים, ואנחנו מאוד מאוד אוהבים אותו באופן אישי, המוצר הטבעוני קיבל ניקוד גבוה יותר, והחברה תואמת אותו ומסכימה איתנו שבאמת המוצר הטבעוני הוא המנצח, ומחליטים בסופו של דבר ללכת עליו, אז ייתכן ויהיה איזשהו שינוי בטעם, אבל כמובן שהשינוי יקרה אך ורק לטובה. כלומר, אם המוצר הוא לא זהה לחלוטין, והחברה אומרת שהיא לא לגמרי מרוצה ממנו, כי X, Y, Z, הדברים הכי קטנים ומינורים שאתם יכולים לדמיין, אנחנו חוזרים לשלב של הטכנולוגים, חוזרים לשלב של מהנדסי מזון ושל השפית קונדיטורית שעובדים על זה, עד שאנחנו נגיע למרקם המושלם, זה לא יהיה פחות ממושלם, אין אצלנו פחות ממושלם, כי אני אהיה הכי כנה איתכם. האינטרס שלנו שהמוצר יהיה מושלם, זה לא כי אני פרפקציוניסטית, אגב גם, אבל זה לא בגלל זה, זה בגלל הסיבה מאוד מאוד פשוטה. עם חברת ענק, אני לא רוצה עכשיו לדבר בשמות, אבל תלכו הכי רחוק שאתם. יכולים, החברה הכי ענקית שאתם מכירים, של קונדיטוריה, מאפייה, דברים כאלו, מייצרת מוצר והופך להיות בינוני. סבבה, היא תעשה אותו שנה, ושאנחנו נחזור שנה הבאה, היא לא לנו טבעוני, כבר לא קיים, הוא היה לא טעים. אז מבחינתי, אם המוצר לא מושלם, אני לא עוזב את החברה, הוא לא נתפשר על פחות. טוב, אז נשאלתי פה על ידי רותם, אם יש עוד יוזמות שאנחנו רוצים לקדם, אז כן, אנחנו רוצים לקדם הכל, אנחנו רוצים לעשות כמה שיותר, אנחנו כן כרגע מתמקדים, גם דיברתי על היוזמה של סימון בשר מעובד, יש גם את כל הנושא של הצייד, יש המון דברים, אנחנו כן רוצים להתמקד בדברים שיש להם הכי תכנות, לצאת לפועל, ובדברים שאנחנו באמת יכולים לשנות מציאות, ואם אני כבר פקודה, זה מטורף. כל מי שכבר פקוד, פשוט ייכנסו לאתר של משפיעים בפנים, יש רובריקה כבר פקודים, ופשוט יצטרפו אלינו. הכי קל בעולם. מה שקורה זה שפשוט אנחנו לא מושכים אתכם לשום רשימה, אנחנו פשוט עכשיו יודעים שבמפלגה הזאת יש עוד אנשים שהם שם, ואכפת להם לזכות בעלי חיים. אתם לא חייבים להיות טבעונים ולא כלום. וזה מגדיל את המערך שלנו, זה אותו דבר אם הייתם מתפקדים פשוט דרכנו. באיזה מפלגות? אנחנו, בעיקרון אפשר להתפקד לכל המפלגות. אנחנו פוקדים למפלגות שבהן יש פריימריז, שיש ממש בחירות פנימיות, ויש לנו את היכולת להשפיע מבפנים. כי ברגע שאני רק מתפקד ומשלמת כסף, אבל חברי הכנסת עושים מה שהם רוצים, אז לא אכפת להם ממני. אז המפלגות שבהן יש פריימריז זה ליכוד, עבודה, מרץ, והבית היהודי. אנחנו פוקדים לכל הקשת הפוליטית, שמאל, ימין, לא מעניין. אותנו מעניין זכויות בעלי חיים, תתפקדו לאן שאתם מרגישים בנוח להצטרף, ואם אתם כבר פקודים, פשוט תצטרפו, קל, הכי קל שיש. אז כן, תצטרפו ותתפקדו, זה חשוב, חברים, אתם רואים מה הולך שם בחוץ עם כל המלחמות, אבל יש עוד מלחמה שחייבים לעשות אותה, לא משנה, ימין, שמאל, אז ככה, שאלה אחרונה שאני מקבלת, כי אנחנו ככה קצרים, מה המינימום החיסכון שאנחנו מוכנים שחברה תעשה? אז מבחינתנו באמת יש מינימום שחברה צריכה לעמוד בה, המינימום זה לפחות חיסכון של 15,000 ביצים בשנה, כמובן שיש גם קריטריון לחלב, גם קריטריון, אבל ברגע, אני לא מבקשת להגיד את זה, שאנחנו מגיעים לחברה, היא יכולה להיות קטנה, היא יכולה להיות גדולה, אבל המאמצים שאנחנו מקדישים לכל חברה, אני כבר חייבת לדעת שמדובר במוצר שהולך לעשות היסטוריה, שהולך לעשות פשוט שינוי מטורף בשוק, אז אנחנו מלכתחילה מגיעים אליהם, החברה מודעת לזה שיש לה מינימום של חיסכון שהיא צריכה לבצע במהלך הזה, שבאמת אמרתי, אנחנו מדברים על עשרות אלפי, זה יכול להיות ליטרים של חלב, זה יכול להיות ביצים, זה יכול להיות ג'לטין, לא משנה מה, החברה מחויבת לזה, מהסיבה הפשוטה שאנחנו רוצים לבצע חיסכון, ולכן אנחנו מלכתחילה גם פונים לחברות כאלו שיש בהן פוטנציאל חיסכון שהוא אדיר והוא ענק, ובאמת באמת יש לנו השנה דברים מדהימים על השולחן שמונחים בפנינו, והדבר האחרון שאלו אותי בעצם איך אפשר להיות חלק ממהנדסי מזון, אז בסיום אתם תקבלו איזשהו משוב על איך היה, יהיה לכם שם לינק לויגן אקטיב, אנחנו חלק מהפרויקטים כמובן, אנחנו
קיימים בזכות תורמי ויגן אקטיב המדהימים שלנו, אז גם משפיעים. אז גם תתפקדו כמובן, וגם תצטרפו לפרויקט מהנדסי מזון דרך ויגן אקטיב, ואנחנו... כן, וזהו, ותודה רבה לכם על ההקשבה.